הרובד היותר פנימי, זה רבנו אומר בתורה נ"ב, שזה כבר התיקון השלם, זה נקרא הפנימיות בפנימיות. אז רבנו אומר, רבנו מגלה לנו, זה כתוב בהרבה בספרים הקדושים, שמחטא אדם הראשון נכנס בכל אדם הנחש אישיאני. כתוב בתורה הנחש אישיאני, ואומרים, אישיאני זה אותיות יש העני, העני יש. הקדוש ברוך הוא הכניס בתוכנו, סליחה, הנחש הכניס בתוכנו, היצר הרע הכניס בתוכנו בחטא אדם הראשון, וכל הנשמות היו בחטא אדם הראשון, ונכנס בכולנו הרגשה של העני. אז הרגשה דקה מאוד, של כוחי ועוצם ידי עושו לי את החיל הזה, שאדם מרגיש את עצמו, מרגיש את הכבוד, הרצון, הצורך לכבוד, זה גאווה פנימית שנמצאת בכל אחד מאיתנו. רבנו אומר בתורה נון ב', ואחרי שאדם תיקן את כל המידות שלו, יצא מכל התאוות של העולם הזה, עדיין נשאר בו משהו. מה זה המשהו הזה שנשאר בו? זה נקרא הנגיעה של, של היצרה, של הנחש בחטא אדם הראשון, שיש בכל אחד מאיתנו. לתקן את זה, זה כבר רק צדיקים מאוד גדולים זכו לתקן את זה לגמרי, את המקום הזה, את הנקודה הזאת, שנקראת נקודת העני. נקודת העני זה שאדם מרגיש את עצמו. הוא מרגיש את עצמו נפרד מהקדוש ברוך הוא, וזה יכול להיות שאדם הוא עובד השם הכי גדול, הוא צדיק הכי גדול, אבל עדיין הוא מרגיש את עצמו, שהוא עובד את השם, הוא עושה, הוא עושה לכבוד הקדוש ברוך הוא את העבודה. ברובד הזה, שזה נקרא פנימי דה פנימי, אז שם מסביר רבנו שצריך גם להפוך את הנקודה הזאת, להפוך אני לעין, עין באלף. זאת אומרת, מה זה אני ועין? אני ועין זה שתי מדרגות, זה שתי השגות. ההרגשה של ההשגה של העני, המדרגה של העני זה שאדם עושה דברים טובים, הוא עושה מצוות, הוא לומד תורה, הוא יכול להיות שהוא מזכה את הרבים, הוא עושה חסדים, הוא עושה דברים טובים, אבל עדיין הוא מרגיש, אני עושה את הדברים האלה. זה צדיק, זה באמת צדיק, אבל זה לא התכלית השלמה, זה לא השלמות. מה השלמות? השלמות אומר רבנו שהאדם גם את ההרגשה שאני עשיתי, הוא יוכל לבטל את זה, ואז הוא ישיג עין. ומה זה עין? עין זה השגה והכרה פנימית, שמה שעשיתי זה היה עשייתא דשמיא. הקדוש ברוך הוא עזר לי בעצם לעשות את הדבר הזה. ואחר כך האדם רואה, לא שהקדוש ברוך הוא עזר לי לעשות את הדבר הזה, הקדוש ברוך הוא בעצמו עשה את זה, רק הוא השתמש בי לעשות את הדבר הזה. זה השגה, וזה נקרא השלמות. השלמות שאנחנו צריכים לשאוף אליה ולהגיע אליה, למרות שיש לנו דרך ארוכה. רבנו אומר את זה, זה דרך ארוכה להגיע לזה, אבל על כל פנים בתור ידיעה שנדע מהי השלמות, השלמות של האדם בעולם הזה, שהוא משיג שכל הכוחות שלו וכל היכולות שלו, כל המעשים שהוא עשה, הכל זה היה כוח השם, אור השם שאיר בו, ובכוח זה הוא עשה. עכשיו הוא, שאלו אותו שאלה, הוא היה החכם הכי גדול, ובישיבה אף אחד לא ידע להסביר איזה גמרא, והוא ידע להסביר את הגמרא הזאת מאלף עתיו, כולם התפעלו. השגת אני, אז האדם מרגיש, ברוך השם שאני כזה חכם שיכלתי להסביר להם. בהשגת עין, אז האדם מרגיש, הקדוש ברוך הוא הביר דרכי את הידיעה הזאת, זה לא ממני, החוכמה הזאת זה לא ממני, הקדוש ברוך הוא נתן לי את החוכמה הזאת. וזה נקרא התיקון לעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא בפנימיות דפנימיות.